אנחנו בלייב. שלום לישראל, אנחנו פה. לא, לאט לאט. אנחנו לא מדברים, אנחנו חוקים שיצטרפו אלינו. תצטרפו אלינו. לצומת הפוח. צומת הפוח. זה קבלת הפנים שלנו פה. זה קבלת הפנים שלנו פה, שנהגי המסעות הפלסטינים שהגענו עם הכל טוב הזה. יש לי כזה מובן. צוות מובחר ונעלה של תנועת אם תרצו בהרכב מלא היום. פנק את הלוחם, צומת הפוח, שומרון, קילומטרים ספורים, מציר חווארה, לזכרם ולעילוי נשמתם של שי ניגרקה ואביעד ניר בנו, שנרצחו ביום השבת. לפני, ממש, זה היה מתי לספר, שלושה ימים. בשעות הצהריים הם נרצחו שבאו לתקן את הרכב סמוך לשטיפת הרכב ממש בלב חווארה, וזו התודה שהפלסטינים נתנו להם על זה שבאו לפרנס אותם, הם ירו בהם למוות. ואנחנו היום לעילוי נשמתם ולזכרם, צוות מוכב שהם תרצו לפנק את כל החוהמים שתופסים פה כאן. יאללה חברים, תמשיכו לשתף הקשת הלייב הזה, יאללה חברים, תמשיכו לעילוי נשמתם ולזכרם. חברים, תמשיכו, תראו איזה יופי החבר'ה פה בראשות יונה. אנחנו פה עכשיו הגענו לצומת הפוח. שהתורמים נתנו להם תרצו הפקידו לידם, על מנת שאנחנו נעביר את זה ללוחמים בהקדם. יאללה, מעולה. שתפו בקשת הלייב הזה. אנחנו הגענו לפה כדי לפנק את הלוחמים האלה. יאללה, יונה, תן להם פה עניינים. פנק אותה. זלטה, את כבר... יש לך הרבה ניסיון ב... הרבה ניסיון בפנק את הלוחם. סלבס של החיילים. סלבס של החיילים? יאללה, מעולה. מה זה, אם תרצו? Do you want to say something? Huh? No? No? No, no, okay. And from here? Okay. After a really terrible attack in Hawara, two innocent Jews who came to just fix their car. We're here supporting the soldiers who are keeping us safe. We got cold drinks, we got snacks, so we need to get them. Shai? אתה רוצה להגיד משהו, נשמה? בלייב עכשיו של ה... כן, אני בלייב של הפייסבוק. אנחנו פה בצומת תפוח, אחרי הפיגוע אתמול בחווארה, ביום שבת, סליחה. לצערנו פיגוע מזעזע גם הבוקר בדרום הר חברון. לא תכננו את זה מן הסתם, זה פשוט אירוע מצער, אנחנו תכננו שהאירוע הזה יהיה לזכר... לזכר שי ואביעד, אבל נעשה את החלוקה הזו גם לזכר הנרצחת בפיגוע המזעזע בחברון היום. ובאנו להביא להם חטיפים, משקאות, הכל בתרומה. משקאות קרים. הביאו להם פה אקסלים אחרי, רק חסר להם וודקה. כן, הבאנו כל מה שצריך בשביל לפנק את החבר'ה, חם פה מאוד. אנחנו רוצים להראות להם את האהבה של עם ישראל, זה הכל מתרומות שלכם, של העוקבים היקרים שלנו, בפייסבוק, אני עכשיו בטיקטוק עם החבר'ה. תראה מה יש פה, מה יש פה? וואי, וואי, זה אקסל, רק חסר לו פה, רק חסר לו פה קצת עניינים. חברים, שתפו את הלייב הזה, היום אנחנו ביום מיוחד, תראו איזה יופי, החבר'ה פה הפעילים של אם תרצו, גם מהנוער של אם תרצו, גם הרכזת האנגלית שלנו פה, גם החבר'ה הסטודנטים שלנו פה, מבר אילן ומהטכניון, גם הצוות מנהל של אם תרצו, שי רוזנגרטן ואני ויונה שי ובנייה, נמצאים פה. ממש מדהים, יש פה גם פעילים. הגענו לפה כולם היום כדי באמת לזכר הנרצחים בפיגוע. תראו איזה יופי, לחלק ולפנק את החיילים. איזה יופי, מדהים, מדהים, מדהים ממש. יאללה, בואו ממשיכים לעמדות. בואו לעמדות וסיימנו, הבטחתי למפקד שלנו. אני מסכים איתך
מניחים והולכים, אתה צודק. אמרו על המבצעיות. מה זה? זה תופעה לא פשוטה. חברים, בואו תצטרפו אלינו לעמדות. אתה תמשיך את עוצם שאתה בלד שנייה? צלם את החבר'ה. זה נחשב צלם את המצולמים עכשיו? צלם את הצלם, סליחה? עמדת מצולמים. זה עברית לא שפת האם שלי, מותר לי. אני רוצה להזכיר לכם חברים, פה יש פה הרכב מורחב של אם תרצו, פיגוע לצערי טרי יחסית. מלפני שעתיים? יומיים בסך הכל מהפיגוע, ואנחנו ממשיכים פה בציר ישר לכיוון שכם, ואנחנו מגיעים תוך קילומטרים ספורים, תוך 2-3 קילומטרים, אנחנו בחווארה, ומספר הנרצחים שם בשנה האחרונה עומד על 5 יהודים, כל אחד ואחד מהם השם ייקום דמו, השם ייקום דמו, ואנחנו לא נשכח אף אחד מהם, ויבוא יום, והקדוש ברוך הוא יתחשבן עם הכפר הזה, ועם המנוולים שנמצאים בו, המרצחים האלה, ודם יהודי לא זול, ולא ישפך לשווא, ובעזרת השם אנחנו מפלגים פה את הלוחמים, מחזקים אותם לקראת האתגרים המבצעיים הבאים שלהם. בואו נמשיך. הם יעשו הכל, איפה המשקאות הקרים? איפה המשקאות הקרים? לא, אנחנו ממשיכים. היית בנווה ימין? תצטרפו לנו חבר'ה, שתפו את זה, אנחנו מצפים מכם שתעזרו לנו בנס האדיר הזה, סגור, אנחנו לא תמיד מגיעים כל כך הרבה פעילים לחלוקות, ואנחנו צריכים... אנחנו ממשיכים לעמדות, גדיה בוא... בוא אנחנו נגיע עכשיו לעמדה, בוא נרצח יהודה גואטה לפני שנתיים. חביבי, אנחנו מתקדמים, אין לנו זמן, נפתח למפקד, אנחנו מחלקים והולכים. מי לוקח את המשקאות הקרים? אני הגעתי בדור הצוות. לא, זהו, זה... יוסף. חבר'ה, עם ישראל חי. דבר איתם. גם אם יפגעו בנו, גם אם ירצחו אותנו, אנחנו פה בשביל להישאר. כי אין לנו מדינה אחרת. אנחנו כאן לתמיד, ואנחנו נגדל ונבנה, ובעזרת השם, הגאולה תבוא במהרה בימינו. אמן. אתה לא אומר את זה כפי הדתית, אתה אומר את זה כי אתה פשוט לא רוצה שירצחו יהודים יותר, לכן אתה רוצה את הגאולה. שכולם רוצים את הגאולה. אין ספק, אין ספק. לשנה הבאה בירושלים הבנויה והרפורמה במלואה. אמן. בוא נמשיך לעמדות. חבר'ה, אנחנו המשכנו לעמדות. יופי, תראו איזה מסירות נפש של בניהו. אחד מרכזי השטח החדשים, אם תרצו, ומי שמתעסק איתנו, רואה אותו מגיע לגזרה, הוא מתבטל בפניו. זה ביטול עצמי, זה כפסידי. יידיש קראפט, אומרים ביידיש. איזה, בואו נתחיל עם העמדה הזאת, אתם רוצים? או, בבקשה. טוב, רק זהירות פה בכביש, אנחנו לא רוצים שהפרויקט יספוג מפלה. שימו לב פה, התנחלות חדשה, אחיזה שלנו בארץ הקודש, על שם אביתר בורובסקי, השם ייקום דמו. שנרצח גם פה, בצומת הזאת, פה, בתחנה מולכם, לפני מספר שנים. ואנחנו לא שוכחים אותו, בעזרת השם אותה בכיוון מגדלים, פה, מזרחית לתפוח. אמרו, תזכרו, הפרחנו למפקד הגזרה, אנחנו מניחים להם והולכים. תשאלו אותו איזה... אחי יקר, רק להביא לך שתייה, מפקד נשאר, שתייה קרה? בוא נניח פה שנייה לצד. כן, כן, יש לך, נשאר לנו בלו ונשאר עם קולה. מה זה? בלו. שתייה רעני, אחי, תשמור על הגזרה, אוהבים אותך, ישר כוח. אחי יקר. משהו לנשנש עם הבלו, חטיף בריאות, מתוק נמוך לפה אובמבה, אחד מהם? שום דבר. מה שאתה מחליט, אנחנו זורמים. אנחנו מפנקים אותם היום בבמבה בשילוב עם חטיפי בריאות, קרמברי נמוכים בפה. או, הבאתם. חבר'ה, הצעתם ללוחם שם משהו, אנחנו צריכים לקפל, הבטחתי ללוחם.
יש פה זה, יש צופים, יש צופים, צריך לשתף. צריך לשתף, צריך לשתף. הנה, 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 הנה עוד לוחם שצריך לקבל מאיתנו. הקצין, מה שלומך? יאללה, ביקשתי מכיר לצלם לך. למה? לא לצלם. לא לצלם לך, אמרתי את זה פעם אחת, אני אגיד את זה פעם שנייה. מחילה, דיברנו עם הקצין? אנחנו ממשיכים לעמדה הבאה. אנחנו לא עושים. לא, לא, שם לא ראיתי אותו, לא דיברתי איתו פעם אחת. יאללה, בואו, אנחנו לא עושים, אנחנו משומעים להוראותם של כוחות הביטחון. בואו נמשיך לתחנה הבאה. חשוב שאנחנו לא פה בשביל להפריע לכוחות, להפך, אנחנו באים לחזק אותם. הכל בסדר, אנחנו... ביקשו שנזוז. תראה, אנחנו פרויקט פנקת הלוחם רץ כבר שנתיים וחצי, הכל בסדר. כל קצין יש לו את העניינים שלו, ויש לו את הנהלים שלו, ויש לו את המפקדים שלו. ואנחנו לא מתווכחים, אנחנו ממשיכים. אנחנו פה כדי לתת לו כוח, יותר מזה. דבר אל בני ישראל וייסו. אנחנו רואים את המשימה, ממשיכים הלאה. רגע, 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 עשינו טעות שחצינו. אנחנו צריכים להמשיך לעמדה השנייה. רגע, ארנס, אתה לא סיימנו, יש עוד שתי עמדות. אני אצלם את הלוחמים שלי, זה אני עוד לא שמעת. גם העמדה שם? אה? החבר'ה שלנו במסירות נפש, פעילים של אם תרצו, פעילות של אם תרצו. בחום הכבד הזה אין עונג יותר גדול מאשר לעילוי נשמתם וזכרם של קורבנות הטרור האחרון, שיהיו האחרונים בעזרת השם. הכל קר מאוד, הכל קר, אוי, זהירות, זהירות, לא, בלי, לא בזוויות. הכל קר, חבל, מה אתה שותה הכי יקר? אני מים. אה, מים, אתה בבריאות. טוב, אנחנו נביא לך חטיף בריאות. אה, כן? אז אולי תיקח רדבול, אולי תיקח רדבול. תראה איזה קר רדבול, תראה איזה קר רדבול. איזה אלוף, איזה לוחם צדיק. איזה לוחם צדיק. כל בסדר. לוח קולה. רוצים דגל הילדה פה? לא רוצה? לא רוצה. בסדר. כנראה קיבל טלפון מהזה שלו, מהרופא שלו, אמר לו אסור לך כל היום. יש פה סטודנטים בטכניון, אני בבר אילן, יש פה חבר'ה שגרים באלפי מנשה. באנו כולה, עשינו יום כזה שלו. כל הכבוד לך. אחי, כמו שהוא בוא נעשת של החיים. כן, כן, כן. כן, יש משהו. בואו, הבטחו למפקד שאנחנו לא נשארים פה. כרמל. עלינו לו, כרמל. חביב, בואו נמשיך, הבטחו למפקד שאנחנו לא נשארים פה במקום אחד יותר מדי זמן רצוף, כי זה מסיח את דעתם של הלוחמים. חבר'ה, שתפו את הסרטון הזה, כי אנחנו רוצים שתבינו כמה פרויקט פנקת הלוחם משנה את פנה של הסצנה הציונית בארץ ישראל, שאתה מפנק לוחמים בכל רחבי ארץ ישראל. יונה, עצם זה שאנחנו פה ביום שהיה פיגוע, לא משנה שאם זה היה... צומעים אחרי. או בדרום החברון, עצם זה שאנחנו פה הולכים עם חולצות של אם תרצו, הולכים עם דגל ישראל, אנחנו פה רואים שאנחנו יהודים, שאנחנו לא מפחדים, שאנחנו נמצאים, ואנחנו... באמת, זה מחזק, זה מחזק גם את היהודים, זה גם נותן לערבים להבין שאנחנו פה לא הולכים לאף מקום. אח שלי! אנחנו פה, ואנחנו גם עוד מעט נלך למטוע עצים, לטעת עצים, כדי להבהיר להם שבמו ידינו, בנטייה הזאת, אנחנו לא הולכים לאף מקום. אל תירה ישראל, אל תירה. בואו נפנק את העמדה האחרונה ונמשיך לנטיות בעזרת השם. אי אפשר לעשות גם היום מילואים? להמשיך למילואים כבר היום? לא יודע, אבל אפשר? לא יודע, היא הייתה במילואים. אה, קורצה, אתה רוצה להיפטר מיד שקיבלנו אותה לצוות חזרה? זה שני רוסו מפאודה.
אמא שלי עושה בפעולות שם. בטח, כן. מה היא עושה? זה היה זאת בעונה האחרונה של פאודה נתן בראש שם. עכשיו בעמדה האחרונה לכיוון אביתר וסיימנו. תראו, זה נבחרת מנצחת. תראו כמה אנשים עזבו את הכל. אתה לא רגיל לזה, בדרך כלל באים פחות. בדרך כלל באים איתי מפעילים שתיים. כן, בדרך כלל, הדגש הוא על האיכות, עכשיו הדגש הוא על הכמות האיכותית. בואו נחצה, בואו נחצה. שימו לב, איזה יפה השומרון. כמה נחמד פה. כל הכבוד לקוזלובסקי וליוסף שהשלל בידם והם שומרים עליו בכל משמר. אתה אומר לא אוכלים ממנו. הם דופקים במוטו Don't get high from your own supply. למרות שאני כבר כמה שעות שם עיניים. היית מעשה מתנדב ידידים פה. או, יש פה כאילו ידידים. אני אומר, כל נקודה שעצרנו היה שם מתנדב ידידים. יש פה את השילוב המושלם, השילוב הראוי. שני מתנחלים ושתי לוחמים. הבטחה אישית לכל מתיישב. קולה, בלו, במבה. אתם לא יכולים לצלם אותם. זה לא מצלמים, לא מצלמים. בלו, במבה, לא מצלמים אותם. בלו, במבה, סליחה. בלו, רדבול, מה אתם מעדיפים? בבקשה, יש גם קולה. הנה, תציע לו, תציע לו. קודם תציע לו, תציע לו. כל אלה שלא קיבלו. גבר, חטיף בריאות? חטיף בריאות או במבה נשמוש? יש אחד בריא, אחד טעים. מה אתה מעדיף? זה גם בריא וגם טעים. בואו, אנחנו לא מצלמים. כשאומרים לנו להוריד את המצלמות, אנחנו מורידים אותן. בואו נמשיך. תודה רבה לכם שאתם שומרים על עם ישראל. תודה, תהיו בריאים, שבוע טוב. כל טוב. יונה, איך אתה מסכם? צומת הרוח. כמה נרצחו פה יהודים, וזה כבוד גדול לעשות פה פנק את הלוחם תמיד. תמיד אני חושב על יהודה גואטה, על איוותר בורובסקי וכל שיהודים המתוקים, החסידים שנרצחו פה. ותמיד. מקווה שזה עושה נחת לנשמות של שייקה, אביעד. שייקה, גרקה. יהודים טובים, תמימים. רק רצו לתקן את הרכב שלהם, לפרנס קצת ערבים, פלסטינאים. ראו את החזון, ראו את התקווה, וזה מה שהם קיבלו. על רדל שנה, בזויה, חבל בן אבלם. מגעיל שניסה להציג את הכבוד האלוף שלו של המשפחה שלו וליהנות בכספי הרנטות של רשות הטרור הפלסטינית. בושה וחרפה. טובים, תודה רבה שהצטרפתם לשידור. ניפרד מהפעילים שלנו במסירות הנפש שלהם. ראי, תגידו שלום. תודה רבה לכם, לפעילים המסורים שלנו שבאו מכל הארץ. תודה רבה לחיילים. כן. אנחנו רק באנו לסור להם תודה בשם עם ישראל. אנחנו מטלים בפניהם. אין עליכם, כל טוב חברים.